הורים יקרים, תשמעו מחקר שכדאי מאוד מאוד לקחת אותו אלינו הביתה וגם לילדים. לפני הרבה מאוד שנים חוקרים לקחו קבוצה מאוד גדולה של ילדים. הכניסו אותם לחדר אחד, כל אחד לפי תורו. הכניסו אותו לחדר שיש בו שולחן, על השולחן צלחת ועל הצלחת מרשמלו אחד. אמרו לכל ילד, תשמע, המרשמלו הזה רק שלך. אבל אם אתה תמתין ליד המרשמלו רבע שעה ולא תיגע, אז עוד רבע שעה אתה תקבל 2. החוקרים כתבו את כל מה שהם ראו. אותם ילדים שהיה להם כוח להמתין, להתאפק ולא נגעו, אחרי שנים פתחו פער מאוד גדול של הצלחה בלימודים, עם החברים ובעצם בהרבה מאוד נושאים. מה לומדים מכך? לומדים מכך שילד שיש לו כוח איפוק, כוח המתנה, שיכול לכבוש את עצמו, הוא ילד שככל הנראה יצליח בחיים הרבה יותר משאר ילדים. אבל להגיד משהו אחד קטן אפשר, תדעו לכם הורים יקרים, תזכרו, ילד לא נולד עם כוח איפוק, ילד רוכש את זה מההורים, הוא רוכש את זה מאיתנו. איך מלמדים ילד להיות מאופק, חזק? יש שלל דרכים, שלל אפשרויות, אבל נגיד אולי אחת מהדרכים זה בעצם דוגמה אישית. אם אנחנו נהיה מאופקים, אם נרצה או לא נרצה, הילדים יספגו את זה. כלל ראשון בללמד ילדים להיות מאופקים, קודם כל אנחנו ואחר כך הם. שיהיה לכולנו בהצלחה.